משאירים שם. מה אומרים? יש לנו קצת שאלות מהבית? מה עם קצת שאלות מהבית? תתחילו להפציץ אותנו. מה תמיד רוצים לשאול אותי? מה תמיד? דברו אליהם. גל שואל אולד סקול או ניו סקול, התשובה היא ניו סקול קל. הכל חיובי. 2018 עכשיו, צריך להתקדם, אי אפשר להתרפק על העבר. כל מי שמתרפק על המוזיקה בשנות ה-90 היה יותר טוב, אתם לא שונים מהאבא והאימא והדודים שלכם, שבשנות ה-90 היו אומרים, אני הייתי שומע 70, זה הרב שלכם זה חרה, אתם בדיוק אותו דבר, תתקדמו, מוזיקה מתקדמת, תתקדמו איתה גם, או שתישארו מאחור. סקו סקו סקו.